צלים היום? וואי, היום אחד הנכסים המיוחדים. אנחנו נמצאים באחת השכונות שאני יותר אוהב בראשון לציון, שכונת נווה חוף, 200 מטר מחוף הים. יש לנו כאן דופלקס מדהים, 6 חדרים סך הכל, 155 מטר בנוי, ענקי, עם עוד 35 מטר מרפסת, שופצה לפני 6 שנים, החליפו תשתיות, אינסטלציה, קרמיקה, הבית ממש בטוב טעם. אני רוצה לקחת אתכם כדי סיבוב בנכס, בואו אחריי. הנכס המדהים הזה יכול להיות שלכם, והוא לא יישאר עוד הרבה זמן על המדף. 050-488-5881, הצוות המדהים שלי ישמח לעמוד לשירותכם. אנוכי מאיר בנישתי מקבוצת בנישתי, הבית שלכם כאן.